לרוב אנחנו מתעסקים באיך להתמודד עם רגשות לא נעימים, כמו דאגה, או מתח, או כעס, או פחד, או עלבון, וכו' וכו'. אבל מה עם דברים טובים שקורים לנו, וגם אנחנו מרגישים איתם לא בנוח, שקשה לנו לעכל אותם? מה אם כשמשהו מרגיש נורא נורא טוב, אבל זה לפעמים מרגיש יותר מדי, אנחנו לא יודעים מה לעשות עם זה? למשל, אם אנחנו מקבלים מחמאה ממישהו, ופתאום אנחנו מרגישים שזה פשוט ממלא אותנו או יותר מדי, ואנחנו לא יודעים איך להכיל את זה, אנחנו לא יודעים מה לעשות עם זה. מה יכולות להיות הסיבות לזה שכשקורה דבר טוב, אנחנו הרבה פעמים מרגישים אי נחת, מתח, אשכרה לא יודעים מה לעשות עם זה. אז יש כל מיני סיבות שיכולות להיות, וכמובן כל אחד ואחד מאיתנו יכולים לבדוק ולשאול. אולי כשמישהו אומר לנו מחמאה אנחנו מרגישים שאנחנו חייבים לו משהו בחזרה. אולי כשמישהו נותן לנו מחמאה זה לא מסתדר עם הדימוי העצמי שלנו, שלא רגיל לחשוב על עצמו בתור דבר טוב, ולכן פתאום זה מבלבל אותנו, ורגע איך אנחנו מסתדרים את זה עם הדימוי העצמי שלנו שלא תואם. או אולי זה משהו שכל כך רצינו וכל כך קיווינו וכל כך ציפינו לו, שעכשיו שיש לנו אותו, אנחנו לא יודעים מה אנחנו יכולים לעשות עם זה. אנחנו יכולים להחזיק את זה, אנחנו יכולים לשמור את זה כדי שזה לא ילך לאיבוד, שזה לא יברח, אנחנו יכולים להקפיא את הרגע הזה של המחמאה כדי סוף סוף ליהנות מהדבר שכל כך רצינו, וכמובן שזה נורא נורא מלחיץ ונורא נורא קשה ואי אפשר באמת להחזיק שום דבר. אז מה אפשר לעשות כשדווקא רגעים טובים מציפים אותנו ואנחנו פשוט לא יודעים מה לעשות עם זה? אז הנה דבר אחד. דבר ראשון, להכיר בזה שיכול להיות דבר כזה, שזה לא נוח לפעמים כשדבר מאוד טוב קורה. לפעמים אנחנו כך מופתעים מזה שזה לא נוח, שזה לא מסתדר לנו. זה אמור להרגיש טוב, אבל למה אני מרגיש מתח? למה אני מרגישה לא בנוח עם זה? לפעמים רק זה להגיד, זה אפשרי, זה בסדר, זה אנושי, זה נורמלי גם, שמשהו מאוד טוב עדיין בא עם תחושה של אי נוחות. אז קודם כל אנחנו לא צריכים להילחם או להתנגד או ככה להתווכח עם העובדה שזה ככה. דבר שני, אנחנו יכולים להתחיל להרגיש איך התחושה הזאת מורגשת, כי לפעמים היא כל כך גדולה שאנחנו כאילו לא יכולים להכיל אותה. ובאמת הגוף שלנו בממדים שלו לא יכול בהכרח להכיל את העוצמות של הרגשות שלנו, כולל הרגשות הטובים. אז למשל אפשר לעשות כזה דבר, אם הרגש הזה היה טוב, אם הרגש הזה, היה בגודל אמיתי, זאת אומרת בגודל המלא של איך שהוא מרגיש, איזה גודל הוא היה? זאת אומרת, אם התחושה הזאת לא הייתי צריך להחזיק אותה בגבולות הגוף שלי, אלא אומר לעצמי, אוקיי, יש לה את כל המקום שבעולם. אז אם נשאל וניתן את האופציה הזאת, אולי נגלה שהרגש הזה, החזק, הוא ענק, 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 ואולי הוא גדול כמו שמש, או אני לא יודע מה, או איזשהו כדור ענק שנמצא במרחב. ופתאום אנחנו יכולים לשחרר אותו מלהיות כלוא, או להצטרך להיות כלוא, בתוך הגבול של הגוף שלנו. אז למשל אנחנו יכולים לשאול, הרגש הזה איזה גודל הוא? והנה הוא מופיע בגודל האמיתי שלו, ואז אנחנו יכולים בעצם לתת לו להיות לצידנו, או במרחק נוח מאיתנו. כן, אפילו רגשות טובים לפעמים אנחנו צריכים קצת מרחק מהם, כי הם כל כך גדולים. לא שהם רעים כמובן, אבל הם כל כך עוצמתיים. אז אנחנו יכולים לדמיין את עצמנו, עומדים כאן בגוף שלנו, ולצידנו הכדור הענק הזה, או ההר הזה, או מה שזה לא יהיה, או השמש הזאת של התחושה הזאת, וממש לנשום ולתת לה להיות, לראות אותה בגודל האמיתי שלה, לתת לה להיות במלוא העוצמה שלה. וזה מרגיש הרבה פעמים כמו הקלה על הגוף. הנה אנחנו לצד הרגש הזה, אנחנו חווים אותו, אנחנו יכולים להעריך אותו, אנחנו יכולים לשים לב לאיכויות שבו, אולי יש לו צבע או חום, או איכות מסוימת של מרקם, או מילה שמגיעה איתו. ואנחנו יכולים לנשום לצד החוויה החזקה והטובה הזאת והמיטיבה הזאת, בלי להיות כלואים במאבק נגד העוצמה שלה, או נגד הקושי שבלהכיל את העוצמה שלה. אז מה אנחנו עושים בעצם? בפעם הבאה שאת מרגישה שמשהו מאוד טוב קורה, כמו אולי מחמאה גדולה, או פשוט חדשות טובות, או רגש חזק שהוא מרגיש המון, מרגיש מאוד גדול, תני לעצמך רגע
להרגיש, אוקיי, קודם כל, א', זה שזה טוב וזה שזה לא נוח זה בסדר, זה יכול להיות גם וגם, לא צריכה להילחם בזה או להתווכח עם זה, דבר ראשון. דבר שני, אם להרגשה הזאת היה גודל, אם ההרגשה הזאת הייתה צורה, איך היא הייתה? במלוא הגודל שלה, במלוא הצורה שלה. איזה צורה ואיזה גודל, איזה ממדים היו לה. ואז פשוט לחכות רגע ולראות, וואו, כן, זה כמו כזה דבר, זה כמו שמש או כמו משהו ענק. ואפשר לנשום ולתת לדבר הזה להיות לצידנו במרחק נוח, ולהעריך את זה, ולראות שאנחנו לא חייבים להחזיק את זה כל כך חזק, אלא פשוט אפשר ליהנות מזה, להסתכל בזה, ולתת לעצמנו לנשום עם זה. ובאופן מעניין זה מאפשר לנו יותר ליהנות מחוויות טובות, מרגעים חזקים וטובים שקוראים לנו, כי אנחנו בעצם נותנים לעצמנו להיות לצידם, לראות אותם, לא חושבים שאנחנו צריכים להאחז בהם או להחזיק אותם בכל הכוח, אלא דווקא לשחרר אותם קצת במובן הזה, להיות כמו שהם, ואנחנו לצידם, אנחנו חווים אותם ממש ממש כמו שהם. אז תנסו את זה, ואם אתם מגלות או מגלים משהו מעניין, תרגישו חופשיות וחופשיים כרגיל לשתף.